מיד שלום. עם היד תעשה, זהו. איזה יופי! איזה יופי! הלו! חג שמח! תשים! רוצה עוד גבוה? תשים הידיים אם אתה רוצה גבוה, אם אתה זה נמוך תשים האצבעות. אל תעזוב, אתה יכול לעזוב את היד. יאללה, אנחנו פונים ימינה. אם אתה לא אומר לי, אני לא עולה יותר גבוה. אתה צריך להגיד לי מה אתה רוצה. אז אם אתה רוצה גבוה, תעשה ככה, תגיד אליי. ככה, לא ככה, אתה מוציא אותו, זה לי ככה. אתה רוצה נמוך, אתה עושה לי ככה. אני טיינטר! מתי שאתה רוצה שאנחנו נבוא לנחיתה, אתה עושה לי ככה. אתה רוצה שנבוא עכשיו? אתה רוצה שנחזור? אם אתה רוצה לעלות למעלה, אתה עושה לי ככה. איך? איך אתה עושה לי למעלה? נכון, מה אתה רוצה עכשיו, תגיד לי? לא שומע, תעשה עם היד, תעשה! אוח! מה שאתה מדבר, הרוח מפריעה לי, אני לא שומע כלום. אתה צריך עם הידיים. למעלה, בבקשה, אני אקח אותך למעלה. מגיע לך, חיכית כל כך הרבה זמן, אז אני אשפר אותך. הזמן שלנו כבר נגמר. אבל אני אתן לך עוד, בסדר? הנה עולים, יותר גבוה. איזה כיף. איפה אבא? תעשה עם שני ידיים כמו ציפור לאבא שלום, עכשיו הוא רואה אותך. נו, תעשה לו, עכשיו. תלך את שני ידיים. אבא! עוד יותר גבוה רוצה? אני לא רואה את היד, אתה צריך להגיד לי, גבוה נמוך. אוח, עכשיו אני רואה. אם אתה מחזיק, אני לא יכול לראות כלום. איזה כיף, אה? יותר גבוה? תגיד לי. תגיד לי יותר גבוה. יאללה, עם שני ידיים. שני ידיים תראה לי. זהו, ככה אני מבין. תסתכל השלינו בגלל שעשיתי עם הידיים. אתה קובע. הזמן שלנו כבר נגמר, אבל אני רוצה לתת לך צ'ופר, כי חיכית הרבה זמן, בסדר? אם אתה רוצה עוד, אבל אם אתה רוצה לחזור, תגיד לי. אם אתה רוצה לבוא לנחיתה עם אבא, תעשה לי ככה עם האצבעות, בסדר? אם לא, אז אני אעשה לך עוד סיבוב אחד. לעשות עוד סיבוב אחד?
היינו גבוה, נכון? עכשיו אנחנו עוד פעם נמוך, כי אנחנו באים לנחיתה. איפה אבא? הנה הוא, אנחנו הולכים לאבא. תעשה לשלם שני ידיים, כמו ציפור, תראה לי. כמו ציפור, פתח שני ידיים, פתח, פתח. איזה כיף, אה?
אודי! אוהד! אוהד! תחזיק אותו. יופי, תודה. איזה נחיתה רכה. איך צ'יפרתי אותו, אתן לך מושג. הלאה, טוב מאוד. אין לך מושג כמה צ'יפורים נתתי לו. קודם כל הוא קבע לבד. הוא קבע לבד כל הזמן אם אנחנו עולים או ירדים. נכון? בואי נבוא, תוריד רגע את הקלדה, שאירו אותך. בוא תסתכל לפה, ספר איך היה קודם כל, המצלמה, ספר איך היה לך. בסדר. לא שומע. איך היה? היה בסדר, זה הכל? זה לא היה כיף? כיף. אז תגיד, היה כיף. רוצה עוד פעם, לא רוצה עוד פעם. רוצה עוד פעם? שבוע הבא? יאללה. אבא, אבא. מעולה. תאמין לי, עשיתי לו פה, צ'יפרת אותו, חבל לך על הזמן. הוא נהנה, ראינו שהוא נהנה מלמעלה, ראינו.